אנחנו רוצים לעבור עכשיו לכיכר הבימה שבתל אביב, לליטל שמש. מה שלומך, ליטל? אני בסדר, יונתן, איך אצלכם שם בירושלים? נהדר, מתגעגעים אלייך. גם אני אליכם. אנחנו כאן עם ריקלין ושוט. ארי גלר, שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב לך, איזה כיף להיות כאן. איזה כיף לארח אותך כאן. הערב אני מהבימה, אז מה עוד אפשר לבקש עם הנוף היפה הזה מאחורינו? נכון שזה נראה אירופה? ממש אירופה. אז לגמרי, קודם כל הבריכת אינפיניטי המשתקפת הזאת, הפסטיבל מאחורה, והמנחה שאתמול ראיינה את ראש הממשלה, אז בכלל כל הגלם הזה כאן, זה... עשינו כמה כותרות, אבל יאללה, בואו נעבור לפתיח. אנחנו מתחילים. ערב טוב לכם, אנחנו כאן מרחבת הבימה, נמצא איתי ארי גלהר שילווה אותי כל המשדר, מצטרף אלינו עכשיו גם נועם אמיר, הכתב הצבאי של מקור ראשון, שלום, ערב טוב. אולי נפתח קצת בענייני העוטף, שריפות בעוטף, סוף שבוע מתוח שנמשך על פני תחילת השבוע. סיכום שלך, נועם, של מה שהיה היום. תראי, בגדול, היום הזה הוא מייצר איזשהו שיא לא מוסבר שמסתכם ביותר מ-60 שריפות שפרצו בעוטף עזה בעקבות בלוני התבערה. עוד פעם, אנחנו מגיעים לנקודה שבה עזה לא מקבלת את החמצן הכלכלי שלה מקטר, והעסק מתחיל לרעוד, וחמאס משחרר את הרסן, ומאפשר בעצם לפעילים שלו, לאנשים שלו, לעשות מה שבא להם, והם עושים את זה יפה מאוד כבר כמה ימים. אבל למה דווקא עכשיו? אין כסף, זה הכל, זה פשוט מאוד. הם לא מקבלים את הכסף מקטר, יש איזושהי סיבה שקטר לא מעבירים את הכסף, זה כמובן לא צינור שתלוי בישראל, זה צינור שהוא תלוי אך ורק בהם, אבל הם מבינים שדרך השריפות ודרך התקיפות של צהל, הקטרים מתעוררים, מעבירים את המזוודות, והמנגנון מתקצר, והבירוקרטיה נעלמת, והשקט חוזר לעצמו. ולשם זה הולך. השאלה הגדולה שנשאלת היא מה יגיע קודם. אותו יום הסלמה שראינו בעבר עם רקטות ועם טילים ועם יום של לחימה בינינו לבינם, או הכסף. זאת השאלה הגדולה, ולשם אנחנו כנראה מחכים. כן. אנחנו שומעים עכשיו מהצבא שהפעם, או במשרד הביטחון, שהפעם תהיה תגובה אחרת. זה לא יהיה כמו בסבבים הקודמים. האם יש דוקטרינה מוכנה בעניין, או שאנחנו אוטוטו ניגרר בדיוק כמו בסיבובים הקודמים? אני לא חושב שאנחנו נראה משהו שלא ראינו עד היום. אני לא חושב שההצערות הלוחמניות על תגובה קשה, יש מאחוריהן באמת משהו. אני חושב שלצערי הרב מדובר בעיקר בהצערות פוליטיות. סיבה מאוד פשוטה, גם ראינו את זה היום, צהל יורה ליד מפריחי הבלונים, הוא לא יהרוג אותם, הוא לא יפגע בהם, הוא לא יסלים את המצב יותר מכך. היום אבל ראינו הפצצות של צהל? לא הייתה תקיפה רשמית, אבל היה דיווח ערבי בעיקר שמדבר, היה גם איזשהו סרטון שרץ ברשתות הערביות, שבהם ראו איזשהו ירי אולי פגז, אולי אפילו ירי מקלעים, שנועד בעצם להרחיק את מפריחי הבלונים, אבל... צהל לא מגיב לזה, וחבל שהוא לא מגיב לזה, למרות שהוא כנראה מבין, שהצבא כנראה מבין, שתגובה פה לא תשנה את המשוואה. הם ימשיכו להפריך בלונים, עכשיו זה גם תקופה בעייתית, כי אנחנו בקיץ, ושריפות יוצרות מכה מאוד קשה לחקלאים בעוטף, שנשרפים להם השדות, וזה אירוע בעייתי. אין ספק שזה אירוע בעייתי, וזה מעניין מה שנועם אומר. נועם אומר שתגובה כנראה לא תשנה את התוצאה, ואולי הסיבה לכך היא כי צהל מפגיז פעם אחר פעם עמדות תצפית ריקות של חמאס, כל מיני תלוליות אפר, כלומר, מצד אחד ישראל מגיבה, אבל מהצד השני היא כאילו לא רוצה שהשטח יבער, לא רוצה להרגיז את חמאס. תראי, במתמטיקה יש דבר אחד שהוא ברור, אתה יודע מה התוצאה של תרגיל. וצהל יצר משוואה מתמטית מול חמאס, על מה אנחנו תוקפים דיונת חול, על מה אנחנו תוקפים עמדת תצפית, על מה אנחנו תוקפים בתים של מפקדים. וחמאס הבין את זה, הבין את המשוואה הזאת, הוא למד אותה, הוא יודע שעל הפרחת בלונים לא יפוצצו מפקדות ברצועת עזה ולא יפגיזו בלב עזה. יוציאו איזושהי הודעה דובר שבה יתארו מה תקפו, תשתיות כאלו ואחרות, אבל כמו שאמרת, כן. זה לא משהו שיעצור את ההסלמה. מה שיעצור את ההסלמה לצערנו הרב, או לצערנו הרב, זה הכסף, זה הכל. אז הציר השני כרגע בהמשך למה של ליטל ג'אלה זה למלל וגופים נוספים בדיוק. שפועלים... לשכנע את הקטרים להביא כסף? לא צריך לשכנע אותם, פועלים פשוט לקדם את העניין הזה. הקטרים אין להם עניין לא לקדם את הכספים לתוך רצועת עזה, זה כנראה עניינים טכניים, זה קורה אחת לכמה חודשים, ועכשיו זה קורה לנו, אבל, ופה צריך להגיד אבל אחד גדול, אי אפשר שלא לנתק
את המציאות הכללית הביטחונית שמתרחשת מסביב, גם בצפון וגם ביהודה ושומרון. בזה שיש אינטרס איראני להאיר פלגים קטנים גם בעזה, גם כמובן בלבנון, ואפילו גם ביהודה ושומרון, להאיר קצת את השטח, לאתגר קצת את צהל, להכניס אותנו לאיזושהי בעיה ביטחונית. והפלגים שם עושים את העבודה שלהם, הירי רקטה לסדרות, זו עבודה איראנית נטו, היא לא קשורה לחמאס. איראנים שאומרים לאנשים שלהם תשגרו לסדרות, הם יודעים איך ישראל לא אוהבת שמשגרים רקטות לסדרות, יש לזה מחיר כבד, ואנחנו כנראה נראה את הדברים האלה גם בימים הקרובים. עכשיו, לאן זה יגרר? אבל אני חושבת שמה שמעניין הוא העובדה שכדי שחמאס ישיג את הכסף הקטרי, הוא צריך ללחוץ על ישראל. כלומר, שישראל מאחורי הקלעים היא זו שצריכה להניע תהליכים כדי שהכסף הקטרי יעבור לחמאס, וזאת הנקודה הבאמת באמת מרגיזה. אני מסכים איתך שהעניין הזה שאנחנו נכנסנו את עצמנו לתוך המשולש הלא הגיוני הזה, אבל אין מה לעשות, כסף לעזה לא יכול להיכנס בלי מנגנון ישראלי. זה חלק מההסכמים שלנו בעניין הזה, וגם ליהודה ושומרון אותו דבר. ולכן הכסף חייב לעבור דרך ישראל, ומי שבעצם לוחץ על הגז כדי שהקטרים יתעוררו, זה החמאס באמצעות ישראל, על חשבונם של תושבי העוטף. נכון להיום זה על חשבונם של החקלאים שהשדות שלהם עולים באש. ועוד פעם, אנחנו מוצאים את עצמנו בתוך משוואה לא מסודרת, וזאת הבעיה הכי גדולה, שאין למדינת ישראל אסטרטגיה מסודרת לרצועת עזה. אולי בהקשר הזה יגידו לך מי שיגיד, שתשמע, ישראל מרימה הילוך באיראן, אנחנו רואים גם מה קורה בלבנון בלי קשר לישראל, או עם קשר לא יודע, אולי זה באמת זמן שאנחנו לא צריכים את האתגר הזה משם, כי אנחנו פוגעים בראש הנחש, כמו שקראו. שזה מה שראש הממשלה בנימין נתניהו תמיד אומר, אנחנו איננו נשואות לצפון, אנחנו לא רוצים להעביר את הגזרה. אבל מצד שני, אני שומע, גם אני שומע את מה שאתם אומרים כאן, גם מהדרג המדיני וגם מהדרג הצבאי, אבל מצד שני, אוי ואבוי לנו אם אנחנו לא נדע להתמודד עם כל זה. ולכן אי אפשר לבוא ולהגיד... בוא נאתגר אותך, מה היית מציע, מה הצבא כן יכול לעשות? תראה, בראש ובראשונה צריך לפגוע פגיעה קשה בתשתיות שבהן מי שבצד השני יחשוב פעמיים, אם נכון לו, לשגר בלוני תבערה. אתה יודע מה הדבר הכי עצוב בסיפור כאן? שאם אחד הבלונים האלה, שמחובר לו פצצה קטנה, קטנה, מספיק קטנה בשביל שילד ייקח אותה ביד ויגמור חלילה את החיים שלו, אם דבר כזה קורה, אתה יודע באיזה סיטואציה אנחנו נמצאים? אנחנו לא נמצאים ביום קרב. אנחנו נמצאים באירוע אחר לגמרי. שמעתי את שאלת הפתיחה של ליטל בהתחלה, והיא שיקפה בעצם את העובדה שאין נרטיב שמאתגר את הדבר הזה. ולמה זה? כי הקצינים בשטח לא מציגים... כי אין אסטרטגיה למדינת ישראל להתמודדות עם מה שקרו לרצועת עזה. בחודשים האחרונים היה פה שקט. הוא לא חינמי. שקט שעלה לישראל הרבה מאוד. הוא עלה בזה שפתחנו מרחבי דייג למה שלא נפתחו אף פעם. אף פעם בהיסטוריה הדייגים של עזה לא הגיעו למקומות שהם מגיעים היום. זה עלה בזה שהמעברים נפתחו והכניסו סחורות שהרבים מהם לא נכנסו מאז צוק איתן. אנחנו לא הכנסנו מלט מאז צוק איתן, אנחנו לא הכנסנו ברזל מאז צוק איתן. כי בצהל באים ואומרים, היום יש לנו מחסום, לא יכולים לבנות מנהרות לתוך יישובים בישראל, אז שיקחו את המלט וזה יעשו איתו מה שהם אבל, רוצים. אבל מה שמרגיז הוא העובדה שאתה רואה פעם אחר פעם איך צהל הוא זה שמורתע. נכון. כי מצד אחד, נכון. אנחנו גם בעזה לא באמת מפציצים שום דבר אסטרטגי כרגע, וגם בלבנון חודרים מחבלים, וצהל בוחר שלא להרוג אותם, מה שאומר שאנחנו מורתעים מול חיזבאללה. את מציגה את זה מנקודת מבט מאוד צודקת. אבל הנקודת מבט שצהל רואה אותה היא לא כזו. הוא רואה את העסק הזה כסוג של שפה. אנחנו מדברים עם תקיפות, הם מדברים עם בלונים, היו להם ימים שהם דיברו עם יחידות טרלול על הגדר שהטריפו את תושבי העוטף, והיו תקופות שזה גם, השפה הייתה גם יותר חריפה. וזאת הבעיה, כשאתה מתנהל מול מדינה, או תקראו לזה איך שתקראו, רצועה, שהריבון שלה הוא ארגון טרור, אתה בבעיה. אתה לא כל כך יודע איך להתמודד עם הדבר הזה, והדרך היחידה להתמודד עם ארגון טרור זה רק בשפה שלו, בכוח. אבל לא מפעילים פה את הכוח. לגמרי. כי עכשיו אף אחד לא רוצה, בדיוק. להבין שיש לנו מדינה ריבונית, שאנחנו יכולים להגן על עצמנו, ושנמצא שם אויב בצד השני. בואי ניקח אותך לזירה אחרת, ותביני עד כמה הדבר הזה הוא באמת אבסורד. יהודה ושומרון, בכל יום נכנסים למדינת ישראל, מיהודה ושומרון, עשרות אלפים של שוהים בלתי חוקיים, בשביל לעבוד. אז בסוף השבוע היה להם חג, והם רצו ללכת לים, אז הם החליטו שהם נכנסים הפעם לים, לא לעבודה. אותם המספרים. אבל מה קרה? סרטונים דלפו לרשתות החברתיות, שודרו בתקשורת הישראלית, והנה פתאום, לפני שעה, אנחנו מקבלים הודעה שלוקחים ארבע פלוגות מהשריון, והולכים לסתום חורים. למה? מה קרה? למה 20 שנה לא סתמו את החורים האלה, ופתאום החליטו? בגלל סרטונים בטלוויזיה. כשאתה מדבר עם, כשיש לך בצד השני מישהו שאין לך שיח איתו, אין לך, אין באמת,
תוכנית עבודה, וזאת בעיה גדולה, אין לנו עם מי לדבר. אגב, היחידים מכל הגבולות שיש לנו, שאנחנו מדברים איתו, זה למרבה הפלא, זה דווקא נסראללה, שהוא מדבר איתנו דרך הטלוויזיה, אנחנו מדברים איתו דרך התקשורת, ויש שיח מולו, ולכן הדברים שם הרבה יותר ברורים. כן. נועם אמיר, תודה רבה לך. תודה לכם. תודה שהגעת אלינו. תודה. וארי, לפני שנמשיך לאייטם הבא, אני חייבת להסיט את המבט לאחור ולראות מה זה הפסטיבל שהתחיל שם. כן, האמת שזה מסעית השמחה, אני רואה. מסעית השמחה. כן, ככה היא נקראת בריכוזים החרדים. התחילה פה איזה מסיבה, אמרנו אנחנו חייבים לראות מה קורה. כן, כן, הנה היא פה ממש עכשיו לשמאלך, המסעית בינתיים זה גם זמן להיפרד פה מהזבובים. אוקיי. מעניין, מעניין כן. מאוד. אתה שמעת, ארי, שרוסיה פיתחה חיסון לקורונה? לכן. אתה מתרגש? האמת שזה, תראה, אני קודם כל מתרגש כי זה מעניין, אנחנו, פוטין הולך פה על משהו גדול, הוא אמר איזשהו, הוא אומר אמירה, אני לא יודע למה הוא מתכוון ומה המשמעות של זה, אבל כן, זה מעניין, זה שווה לעקוב, כמה שאנחנו, את יודעת, מייחסים לו חוסר אמינות ומניפולטיביות, וזה עדיין שיש שווה, זה מעניין לעקוב אחרי זה, כי כן, כן. הוא מניח סיפור. אז מצטרף אלינו באמת על קו הטלפון עכשיו, צבי מגן, לשעבר שגריר ישראל ברוסיה, שלום ערב טוב. ערב טוב. עד כמה אתה מאמין לרוסים שאכן יש בידם חיסון לקורונה? לא קטונתי מלשאול, מי אני. אוכל רק לציין שבאמת העובדה שפורסמה גם היום, גם בימים האחרונים, טרם קיבלה, כלומר, חיזוקים פורמליים, גם של ארגון הבריאות העולמי, גם של המוסדות הרפואיים, גם בארץ. עוד לא מקבלים את זה כעובדה מוגמרת. ואז נשארת השאלה כמובן, א', האם זה נכון, שאינני יודע לענות על זה, זה מוצא כעובדה מוגמרת. מצד שני, מה השיקולים או מה המניעים של פוטין לפרסם את זה כבר בשלב הזה או במתכון הציפי שהוא עושה את זה? כשאין ספק השגריר לשעבר, שכשלמישהו יש חיסון, יש לפני כן שלבים מתקדמים של הצגה לעולם של הניסוי, של הניסויים על חיות, הניסויים על בני אדם, שלבים מתקדמים של פיתוח החיסון, כלומר, אתה לא מכריז ביום אחד לעולם, יש לנו חיסון נגד קורונה. כן. אז מכיוון שעושים את הדבר הזה, יש להניח שהצעד הזה הוא צעד שהוא פוליטי ומדיני, אם תרצי, לדעתי גם זאת וגם זאת, לפוטין יש בעיה בבית, דווקא בתקופה הזאת, וחלקית גם בגלל קורונה, בעקבות כל הסנקציות הכלכליות ובעקבות מחירי הנפט שצנחו, ובעקבות תוצאות הקורונה שאנחנו מכירים היטב בעצמנו, נוצר מצב של לחץ בעצם, בסופו של דבר פוליטי, הרייטינג שלו, של פוטין, בצמיחה הוא מגלה סימני דאגה מול חוסר היציבות, ולכן הוא מחפש כל דבר שיכול בעצם לחזק את מעמדו, וזה נושא מצוין להראות שהנה אנחנו פותרים את הבעיה של קורונה, והנה אנחנו מתפקדים יותר ביעילות מאחרים, ועוד כאן הדברים, שזה חלק מאותו עניין. אבל יש גם נושא חיצוני, שזה סוג של שפה בהתמודדות בינלאומית, בין-מעצמתית, כי זה סוג של הפגנת שרירים. כי הנה רוסיה יודעת לעשות כאלה דברים, ולאחרונה מקובל, לאחרונה זה שנים האחרונות מקובל בידי פעם להראות מערכות נשק חדשות ועוד כאלה דברים מהסוג הזה טכנולוגי בדרך כלל כדי להבדיל את היכולות והעוצמה, וזה משתלב בתוך המגמה הזאת. שני דברים האלה אין ספק, הם צריכים להראות שהם חלק מהמרוץ העולמי הכללי לעבר החיסון. כן, אז אני בכל אופן מקווה שהם התקבלו למה שהם אומרים, ואחרי להם הצלחה, נחזיק להם לדברות, גם לנו, זה חשוב. כן, נחזיק לכל העולם. צבי מגן, לשעבר שגריר ישראל ברוסיה, תודה רבה לך, תודה. תודה רבה לכם. אני חייבת להגיד שאני ממש מחזיקה אצבעות לישראל, שיהיו הראשונים, להשיג את החיסון, ממש. אנחנו נשרחים קצת מאחורי כך שישמעו אותך, אנחנו עדיין בשידור. סליחה. עוד לא יצאנו לפרסומות, רגע. אנחנו נשרחים קצת מאחור אחרי אוקספורד, אוניברסיטת אוקספורד, אבל אנחנו בדרך, אנחנו במקום טוב. טוב, האמת שאני לא בקיא איפה זה נמצא, אבל תראה באיזה שלב זה נמצא, אבל תראי, אין ספק שזה חלום גדול, כי אם ישראל תהיה הראשונה, הרי ברור שיהיו מנועי צמיחה למי שיצא ראשון מהקורונה, ואם זה יהיה
יהיה לישראל את החיסון הזה, אז בוודאות יעיף את ישראל וישאיר מדינות אחרות מאחור. כן. אז וואי, אינשאללה ותפילה לאלוקים, באמת. אינשאללה, אינשאללה, ושנוכל כבר לחזור לשגרה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחריה, מלא עניינים פוליטיים, כן הולכים לבחירות, לא הולכים לבחירות, כל הפרשנות של ארי גל ההרו יהיה כאן, הבימה תהיה כאן. ולרון הרשקוביץ במיוחד בשביל זה על הפוליטיקה, כן. כן. אנחנו כאן, אל תלכו לשום מקום, הפסקה קצרה, כבר חוזרים. אנחנו חזרנו, נמצא איתי כאן למי שמצטרף לנו רק עכשיו, ארי גל ההר, ערב טוב לך, אנחנו כאמור כאן עד השעה 8, עד המהדורה, ומצטרף לנו עכשיו לירון הרשקוביץ, יושב ראש ריפבליק יועצים, שלום. שלום. תשמע, חייבים לדבר על פוליטיקה, כי מה לעשות? כולנו, אני חושבת שהשאלה שכולנו שואלים את עצמנו היא מה בנימין נתניהו רוצה. כי בסופו של דבר הוא המומחה הגדול לנווט את הספינה, הוא זה שיחליט לאן הדבר הזה ילך, הוא זה שיחליט מה יהיו התוצאות, והוא באיזשהו מקום, נכון ארי, רואה שבעה צעדים קדימה במשחק השחמט הזה. אז ברגע שנבין מה הוא רוצה, אנחנו נבין איך הדבר הזה ייגמר, ואולי אתה, לירון, יכול לתת לנו קצת פרשנות שלך, הולכים לבחירות, לא הולכים לבחירות, מי יישבר קודם? קודם כל אני חושב שנתניהו, אם יש משהו שהוא אוהב, זה לשלוט בשיח, לשלוט במהלכים, ובאמת, כפי שאמרתם, לראות ששבעה או עשרה צעדים קדימה. באירוע הזה ספציפית, הוא טיפה נראה לפחות כלפי חוץ, כמי שלא יודע בדיוק מה לקבל בהחלטות המיידיות, אבל אני מאמין שבסוף, לפחות להערכה שלי, הוא כן יקבל את הצעת החוק של הערכה בעוד חודשיים של התקציב, של האוזר, כי העיתוי הנוכחי פחות נוח לו. כן, אבל מה השתנה? מה השתנה בעובדה שהם ידחו בשבועיים את התקציב? בסוף בפוליטיקה הישראלית הקהל עובד על זיכרון קצר ומהלכים גדולים שמשנים מציאות. לדעתי נתניהו צריך עוד טיפה זמן כדי לחלץ עצמו ממשבר הקורונה. המהלך של רוני גמזו הוא מהלך מצוין לדעתי, זה משדר אמינות ויציבות כלפי חוץ, מהלך של גיים צ'נג'ר אפילו. ואני חושב שבסוף, אם צריך לשאול את נתניהו מתי אתה מעדיף, זה לא עכשיו, זה עוד חודשיים. גם אם זה יקרה עכשיו, זה לא בגלל שהוא רוצה, זה בגלל שהוא ייאלץ ללכת לשם. ואני גם אחד שאוהב להסתכל על הדברים מהצד במגמות. אז אם לפני שבועיים ראינו מגמה של לרדת מ-40 מנדטים ל-30, כן. עכשיו הוא כבר מתחיל לעלות לכיוון ה-34-35, והשמאל תורם לזה לא מעט עם המון מהלכים. תשמע, ארי, אני חייבת לשאול אבל אותך, אנחנו בסופו של יום, בימין נתניהו, חותם על הסכם קואליציוני עם בני גנץ, על תקציב דו-שנתי וטוענים כחול לבן ובצדק, אתה מפר את ההסכם. טוב, אז תראי, נתניהו יענה מהצד שלו, אפילו לא הוא עצמו יענה, אלא ישלח את דובריו לענות, שכחול לבן, מהרגע שהם נכנסו, הם היו אמורים להיות שותפים לדבר הזה, והם התנהלו כאילו הם בחוץ, אבל לקחו כאילו הם בפנים. הם תמכו, העבירו את חוק ההמרה, נדמה לי, קוראים לזה, למרות שבניגוד כן. לכל זה, ויש לו עוד שלל טענות. היו את החילוקי דעות סביב החוק על ניגוד עניינים לבחינת נכון, שופטי כן, העליון. כן, אבל נכון, אבל זו לא הייתה הצעת חוק, זו הייתה לא מנוגד להסכמים, בניגוד למה שכחול לבן עשתה, כלומר, הנקמה שלה, כאילו, הם הלכו איזה שני צעדים קדימה. Okay. אבל זה שוב מחזיר, באמת, למה שהתחלתי איתו, מה נתניהו רוצה, ולירון, אני מנסה להבין, נתניהו, מה, אנחנו יוצאים מנקודת הנחה שהוא לא רוצה תקציב דו-שנתי, כי הוא רוצה לצאת, כי הוא לא רוצה למלא בעצם את חובת הרוטציה שהוא הבטיח לגנץ? קודם כל, בהסכם הקואליציוני ברור שאם נתניהו יוצא עכשיו לבחירות, הוא נשאר ראש ממשלה. מי כמונו יודע שאם בני גנץ יוצא כראש ממשלה לבחירות, הוא יכול לעשות מחר תוכנית טראמפ-גנץ ולהחזיר גם את... כי באיזשהו מקום נתניהו הצליח לטרפד את כל מי שמאיים עליו. ממש כך. הוא פירק את מפלגת העבודה, והוא פירק את כחול לבן, והוא פירק את הבית היהודי ואת ימינה, את השותפות הזו. כלומר, אין לו כרגע מישהו שבאמת מתחרה על כס ראש הממשלה. אני חושב שנתניהו בסוף לקח צעדים עבר, והוא חשב שגם הפעם הוא יצליח ליישר את הממשלה לקו שלו. וברגע שהוא ראה שהדברים לא מסתדרים, ואפילו מהצד השני יש תדרוכים נגדו, והם לא מתחברים אליו, ולא פועלים לפי הדרך והצורה שלו, אז הוא הבין שככה זה לא יכול להימשך. עכשיו, אפשר להסתכל על נתניהו גם בצורה צינית ולהגיד, הוא חושב רק על עצמו. אני דווקא מאלה שחושבים שהוא מסתכל על מדינת ישראל לפני הכל, וגם שהוא היה שר רוצה... איך אתה יכול להגיד את זה כשאנחנו יודעים שהליכה לבחירות תעלה מיליארדים למשק, שגם ככה המצב הכלכלי קשה, גם ככה אנחנו בגרעונות? לא. לא מעט כלכלנים. אולי המצב הכלכלי אחד מהקשים שידע מדינת ישראל, אז גם את זה צריך לקחת בחשבון, וצריך להגיד את הדברים האלו. לא מעט כלכלנים תומכים בנתניהו בתקציב הדו-שנתי, בתקציב החד-שנתי, ואומרים שמשבר הקורונה נמשך הרבה יותר זמן ממה שחשבו. אפרופו דיברתם על חיסונים מקודם, והדברים האלה רחוקים שנות אור מאיתנו, לפחות במימוש הנראה לעין.
ואני חושב שבסוף נתניהו עושה את החישובים שלו. ברור שגם הפוליטיקה נמצאת פה, אבל לפני הכל הוא בטוח שתקציב חד שנתי זה התקציב שכרגע צריך להיות על השולחן. ועם כל הכבוד לאנשים שמסביבו שכל מה אומרים הוא חושב רק על עצמו, אני חושב שלפני הכל הוא שם את מדינת ישראל. זה גם הוכיח שהוא היה שר אוצר, הוא קיבל גזרות מאוד קשות וירד בסקרים והעם לא כל כך אהב את המהלכים שלו, ובסוף הוא נחשב אדם לשר האוצר הטוב ביותר במדינת ישראל. אני גם חושבת באיזשהו מקום שהוא הצליח לטרפד את בני גנץ, כי בני גנץ, המצביעיו של בני גנץ כבר לא ילכו איתו שוב אחרי שהוא הלך עם נתניהו. כלומר, האופציה של מצביעי השמאל שלא רוצים שנתניהו יהיה ראש ממשלה כרגע היא ככל הנראה יאיר לפיד, וליאיר לפיד אין מספיק כוח כדי להגיע לאותה רמה שהוא הגיע באותה חברותה עם בני אשכנזי ועם בני גנץ. בני אשכנזי, כן. עם גבי אשכנזי ועם בני גנץ, כן. עם השילוב, עם השילוב הזה, כן. של שניהם. עם השילוב הזה של שניהם. ולכן, גם גנץ כרגע בבעיה מאוד גדולה. תראה, האמת שתיארתם את זה קודם, בעצם נתניהו פירק את האנשים מסביב, ואולי, אולי, אולי, אני רוצה דווקא לקחת את השאלה שלך עוד שלב, אולי בעצם הפירוק הזה הוביל לכך שהמערכת הפכה ללא יציבה, ויש תזה שדווקא אתמול שמעתי מיערה זרד, מגישת זמן כנסת כאן בערוץ, שהיא אומרת, נתניהו רוצה לעשות הרעשה. הוא אומר, תשמע, הכל כזה מתחיל לראות, כולם פה מפוזרים, אני ארעיש, אצמיד את כולם חזרה לכיסאות, כי כולם מפחדים בסוף מבחירות, ונחזיר, נחזור לעבוד. כן. אני חושב שגם התקשורת מנסה לייצר מציאות שבאה ואומרת שנתניהו הוא זה שרוצה את הבחירות. אם יש מישהו דעתי שלא רוצה כרגע בחירות, זה נתניהו. ובני גנץ, האחרון שרוצה לצאת לבחירות, כי אנחנו רואים מה קורה איתו בסקרים. אני תרשה לי רגע לחלוק עליך באיזה שבנימין נתניהו לא רוצה בחירות. כרגע לדעתי הוא לא רוצה. בנימין נתניהו, נכון לעכשיו, נמצא בממשלה לא מתפקדת. הליכוד וכחול לבן לא מסכימים כמעט על שום דבר. אנחנו כל שני וחמישי רואים משבר קואליציוני כזה או אחר. מבחינתו של בנימין נתניהו, והוא גם אמר לי את זה בראיון אתמול, הוא לא מצליח לקדם כמעט אף תוכנית שהוא מנסה. הממשלה הזו לא מאפשרת לו לממש את הפנטזיות שלו לגבי מדינת ישראל בשום תחום כמעט. ולכן מבחינתו, אולי הוא כן היה שמח אם הייתה הממשלה יותר ימנית. קודם כל ברור שכן, אבל השאלה היא שאלת העיתוי, כמו שדיברתי בתחילת השידור. וכמו שארי אמר, יש פה כנראה עוד אסטרטגיה מעבר, כי אם נתניהו הוא צריך להחליט תקציב חד שנתי או בחירות, הוא מעדיף חד שנתי, עובדה. זה אם בני גנץ זה מה שנקרא ממצמץ ומתקפל, אז נתניהו הולך לתקציב חד שנתי. ולכן אני חושב שהעיתוי כרגע הוא לא טוב, אני חושב שגם נתניהו מעדיף לצאת לבחירות בעוד חודשיים או שלושה, ולשמור את כל הקלפים אצלו וגם את גורם ההפתעה אצלו. עכשיו, אני יודע שמאחור הקלעים נעשים כל מיני מהלכים, כי בסוף הוא רוצה ממשלת ימין גם אם היא צרה, ואין ספק ששם המקום הטוב ביותר עבורו, ושם הוא יוכל לקדם, כמו שאתה אומר, את המהלכים שהוא באמת רוצה לקדם. הוא מאוד האמין בממשלה הזו, אני בטוח בזה. ובסוף אתה נכנס לניסויים, אז הרבה דברים מתגלים במהלך הדרך, זה מה לעשות. אנחנו נגלה גם לצופים שלנו, כי הם בטח מתלבטים וחוקחים בדעתם האם יהיו בחירות או לא יהיו בחירות, שבהמשך התוכנית תהיה כאן מתקשרת, המתקשרת שמגיעה לכל התוכניות ותוכניות האקטואליה וצופה, חוזה, מה הולך להיות, והיא הולכת לספר לנו בעצם מה הולך להיות עם בני גנץ, מה הולך להיות עם נתניהו, אם יהיו בחירות, לא יהיו בחירות, והיא תהיה כאן בהמשך, אז שווה לכם לחכות, אבל השערה שלכם, אם יהיו בחירות או לא? וואו, אני באמת חושב שזה דינמיקה של הרגע האחרון, ולכן, לא יודע, בוא נראה איך יתגלגלו הימים הבאים. אני אומר למרות שלחו כבר קמפיינרים ורתמו סוסים והכל, אני חושב שבסוף הבחירות לא יהיו כעת, יהיה תקציב חד שנתי, ואחרי זה יצאו לבחירות. אנחנו נזכה לראות את בני גנץ יושב על כיסא ראש הממשלה? אני חושב שרון חולדאי אמר את זה באופן, נדמה לי באיזשהו הקשר, שהוא רצה להקנית את גנץ, אבל הוא אמר, לא יכול להיות ראש ממשלה בממשלה פריטטית, שהוא בסך הכל מייצג מפלגה של בסקרים, עומדת על 7-8, זה לא עובר, ובסוף את יודעת, יש שם חתולים יותר גדולים שירצו לקחת את זה ברגע שזה יגיע לסיטואציה, אלא אם נתניהו ישמור עליו וימש את הדבר הזה. אז שוב תלוי בנתניהו. תשמע, ימים לא פשוטים, באמת, ימים לא פשוטים לפנינו, ואין ספק שהולך להיות כאן מעניין. זאת הייתה השנה המעניינת בעשור האחרון, אין ספק, או בעשורים האחרונים עם כל הקורונה והעניינים המשפטיים, אבל טוב, יש עוד הרבה עניינים לפנינו. לירון הרשקוביץ, היה תענוג לארח אותך, תודה רבה. תודה. ועכשיו בואו נדבר על ההחלטה המקוממת של בגץ מאתמול לא להרוס את בית המחבל שהרג את החייל עמית בן יגאל, זכרונו לברכה. ראינו את סרטון הפייסבוק הקוריאה של אבא שלו, ברוך, שמצטלם ליד הקבר שלו, שם עם הדגל בחצי התורן, ואומר, אני מוריד את הדגל לחצי התורן, אני מתבייש במדינה. החלטה כל כך, כל כך מקוממת של בגץ, ואנחנו רואים את זה שוב ושוב ושוב קורה במדינת ישראל. ואגב, גם על זה אפשר להאשים את הממשלה, ממשלת
ממשלת הימין שלא עשתה דבר בעשור האחרון כדי לשנות את את המתווה הזה שבין חלוקת הכוחות שבין הכנסת לבין בגץ. נכון, תראי, אנחנו, זה, אני תמיד שואל את עצמי, כאילו, כאילו, מתי בגץ יגיד, האם אין מישהו לא מפעיל שם איזושהי, את יודעת, איזשהו איזונים ובלמים, כדי להבין שאת יודעת, יהיה רגע שבו הציבור כבר באמת, זה כאילו, הוא ימאס בדבר הזה. באמת, התיאור המחריד והמזעזע של כאילו, יותר נכון, הנוגע ללב, והבאמת זה של, של אביו של החייל, הוא עוד דוגמה וסימבול למה של, למציאות הבלתי אפשרית הזאת, של בגץ מצד אחד והעובדות מצד שני. ומסתבר שכנראה, כמו שאמרתי, דיברת על הליכוד שלא עשה בעניין הזה, אז מסתבר שאם מישהו לא יעשה זה כנראה לא ישתנה מעצמם. כל כך מכריס. ורק רק מבחוץ יוכלו אולי להביא את השינוי למקום כן. הזה. כן, ומצטרף אלינו עכשיו אלוף, סגן אלוף במילואים, עורך הדין מוריס הירש, לשעבר ראש התביעה הצבאית באיוש. שלום וערב טוב. אני חייבת לשאול אותך, אני קוראת את הפסיקה הזו של, של השופט מני מזוז וג'ורג' קארה, שופטי העליון, והם כותבים שם, מדובר במשפחה קשת יום, מדברים על המשפחה של המחבל. איך דבר כזה הוא בכלל שיקול מבחינת מדינת ישראל, האם להרוס בית של מחבל או לא? בית משפט העליון, לפי ההחלטה הזאת, פשוט איבד את כל האיזונים, שכח שיש זכויות לנפגעים, שכח שיש זכויות לחיים, לנפגעים הפוטנציאליים של המחבלים הבאים. הכל מתמקד אך ורק בזכויות של המחבל, בזכויות של המשפחה שלו, וגם זה תוך עיוות. שמני מזוז כותב שהמשפחה לא עשתה דבר כדי לתרום לפיגוע הזה, הוא שוכח, הוא מתעלם, הוא פשוט עוצם את עיניו לעובדה הברורה לכולם. המשפחה הזאת הולכת להתעשר מרצח עמית. הרשות הפלסטינית משלמת להם משכורת כל חודש, יותר מהשכר הממוצע ברשות הפלסטינית, יותר מרוב העובדים של הרשות הפלסטינית. הם הולכים להתעשר, ומני מזוז רואה רק את המשפחה. יותר מזה, הרי ידוע הזאת. לכולם שברגע שצהל הורס בית של מחבל, הרשות הפלסטינית, חיש מהר, מביאה את הדחפורים ובונה בית חדש. אז ממתי השיקול של הכלכלי, העובדה שמדינת ישראל לא מבינה שמדובר באויב, איש שיוצא, אדם שיוצא לרצוח יהודי, הוא האויב שלנו, ולכן לא צריך לעניין אותנו מה המצב הכלכלי, וכמה ילדים יש לו, ומה יש לו בעובר ושעה, ואיך הדבר הזה הוא בכלל שיקול. ואמר שם השופט הנוסף בדעת מיעוט, השופטת אמרה בדעת מיעוט, שהדבר הזה מייצר בעיה בהרתעה, בעיה בהרתעה ישראלית. זה מה שצריך להיות לנגד עיניהם של, של שופטי העליון. ההחלטה הזאת לא יוצרת בעיה בהרתעה, זה אי אפשר להגיד. הבעיה שההחלטה הזאת פשוט מעודדת טרור. מעודדת טרור. גמרנו עם ההרתעה. השופטים שכחו לגמרי מההרתעה. פשוט ההחלטה שמעודדת טרור אומרת ההחלטה הזאת למפגע הבא. לך, תרצח יהודים, אין שום בעיה, לא ניגע בבית שלך, לא נגרום את הסבל שאתה גרמת למשפחות שלמות, לא נגרום את הסבל הזה למשפחה שלך, הם חסינים. תראה, סיכמת את זה מצוין במילים שזה מעודד טרור, ולאור העובדה שאנחנו מבינים את הבעיה, ואנחנו מבינים שיש בעיה, מה הפתרון? אתה היית ראש התביעה באיוש, אתה יודע איך הפרקטיקה הזאת עובדת, על מה נציגי הציבור, לא משנה, על מי שיקח יוזמה לעשות בהקשר הזה? תשמע, כתבה את זה גם השופטת בדעת המיעוט בפסק הדין. ההחלטה הזאת יוצרת אנדרלמוסיה. אף אחד לא יודע למה לצפות. מה תהיה העמדה? ואם להשיב על שאלה קודמת ששאלת, הרי ההחלטה הזאת לא הייתה מפתיעה. נשיאת בית משפט העליון שיבצה לתיק הזה, שני שופטים. היא טוענת שזה היה שיבוץ שרירותי ושלא היה לה יד בדבר, זאת התגובה שלה לאתר מידע היום. 20 תיקים קודמים שהיו באופן מפתיע, שני שופטים שתמכו ושופט אחד בדעת המיעוט. רק הפעם זה מפתיע? רק בתיק הזה היא לא התערבה? בכל ה-20 הפעמים הקודמות, וזה רק בשנתיים שלוש האחרונות, כל הפעמים האלה, הכל יסתדר לפי הכוכבים, ובית המשפט לא הפקיר את ההרתעה, רק במקרה הזה, זה נשמע לי תמוע מדי, נכון. עם כל הכבוד. למרות שכמו שכבר אמרתי, לאורך השנים כן הייתה איזושהי תמימות דעים שהרתעה היא משהו שחשוב לשים לב אליו, שהריסת בתים מייצרת הרתעה, ולכן חשוב להרוס בתים, ועכשיו הגיעו מני מזוז וג'ורג' קארה השופטים, והפכו את הקערה על פיה. הם מכניסים בכלל שאלות אחרות. הם לא אכפת להם, הם לא תרמו ולו מילה אחת לעניין ההרתעה. קשה להם, בלתי אפשרי להם אפילו להתמודד עם חוות הדעת של השב"כ, של גורמי הביטחון, שקובעים ראיות שאני ראיתי במו עיניי.
למה אנחנו לא שומעים את הקול של גורמי הביטחון בהקשרים האלה, שהם לא קיבלו יחס בבית המשפט, שלא שמעו אותם, שלא הקשיבו לדוחות שהם הציגו? הם הקשיבו להכל, הם פשוט התעלמו מהכל, כי לא אכפת להם מההרתעה של מדינת ישראל. וכשאתה אומר שזה בסוף מעודד טרור, אנחנו יכולים למדוד את זה? יש מחבלים שנחקרו ושמענו שם שחלק מהמניע זה היה העובדה שלא הורסים את הבית בסוף? בוודאי ובוודאי, כפי שאמרתי מקודם, בתפקידי כראש התביעה, ראיתי את הדברים במו עיניי. מחבלים שאמרו שנמנעו מלבצע פיגועים בשל החשש להריסות בתים. הורים שהסגירו את הילדים שלהם בשל החשש להריסת הבית. אני אגיד לך יותר מזה. אין שאלה. אני אגיד לך יותר מזה. היום פלסטיני יודע שהמקצוע הכי משתלם ברשות הפלסטינית זה ללכת ולהיות מחבל, זה ללכת ולרצוח יהודים. כי כשאתה הולך והופך להיות רוצח יהודים, אתה מקבל ביטוח לאומי כל חודש. עשרות אלפי שקלים, השאלה, רצחת יותר, שילמת יותר, ואתה יודע שזה לחלוטין התפקיד הכי משתלם. אם תהיה שהיד, אם תהיה אסיר, המשפחה שלך תקבל ביטוח לאומי כל חודש. כלומר, היום ברשות הפלסטינית, המשרד השלישי בגודלו, הוא המשרד לענייני אסירים ושהידים. שתביני את המצב הזה, זה מהעבודה שלי היום במכון מבט לתקשורת פלסטינית. הביטוח הלאומי לפלסטינים, לפלסטינים הנזקקים, הוא סדר גודל של 750 שקל לחודש. אם אתה מחבל נכנס לכלא, אתה מקבל 1,400 שקל. המחבל שרצח את עמית יקבל תוספת של 300 שקל עבור אשתו. כן. עוד 50 שקל עבור כל ילד. כן, 2,100 שקל על זה שהוא רצח את עמית. פשוט להתעשר מהטרור. לא יאמן. וזה מני מזוז מתעלם, חותם את ידו על השקר הזה שהמשפחה לא מעורבת ולא תרמה לאירוע הזה. זה פשוט שקר. ומלא הרשות הפלסטינית שמממנת את זה, אבל זה שמדינת ישראל נותנת לזה יד, זה פשוט לא יאמן. עורך הדין מורי סירש, תודה רבה לך שהגעת אלינו. תודה. תודה לכם בארצות. וכולך צריך להישמע יותר. וכולך צריך להישמע. אנחנו יש את בשביל זה שירות את צרוש ערוץ 20. אני משתדל להרים את הכל בכל מקום ולצעוק את צעקת. גם הנפגעים שהיו כבר וגם הפוטנציאלים לילדים שלי, לילדים שלנו, זה העתיד שלנו. כל כך חשוב, ותמשיך עם העבודה הכל כך חשובה הזו. תודה רבה. אנחנו עושים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחר כך ננסה להבין מה קורה בלבנון, למה הממשלה מתפטרת, מי יעלה במקומם ומה קורה שם עם ההפגנות. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. אנחנו חזרנו, ועכשיו אנחנו עם לבנון. מה קורה בלבנון? לבנון בוערת, מחאות ברחובות, מפגינים, הממשלה מתפטרת אתמול. בואו ננסה להבין עם ראש הדסק שלנו לענייני ערבים, ברוך ידיד. אתמול הממשלה מתפטרת, ראש הממשלה למעשה, חסן דיאב, מודיע על התפטרותו, לפניו התפטרו עוד לא מעט שרים, לאן זה הולך? נכון, 7 חודשים לאחר שקמה ממשלתו של חסן דיאב, אתמול היא מתפרקת, כאשר הוא מכריז על התפטרותו, וכעת כמה מאמצים בקרב המפגינים בלבנון נועדו להביא גם לפירוק של הפרלמנט הלבנוני, משום שהן הממשלה והן הפרלמנט הם חלק ממאחזי הכוח, בין השאר גם של חיזבאללה. דיאב אומר אתמול דברים קשים, אבל צריך כבר עכשיו לבוא ולומר שהסיכוי שההתפטרות הזאת תביא לשינוי בסיסי במערכת הפוליטית בזירה הלבנונית, הסיכוי הזה קלוש עד כדי אפסי. דיאב אומר אתמול, השחיתות היא כרונית, היא פשטה בכל חלקי הממסד הלבנוני, והיא גדולה מהמדינה, כלומר לא נוכל לעקור אותה, לא נוכל לבאר אותה. את הפיצוץ הוא מכנה בתור אחד התוצאות הברורות של השחיתות בממסד הלבנוני, ולאחר מחדל שנמשך 7 שנים מאז שהוכסנה האמוניה ברציף 12. דיאב במרמז לשכבה פוליטית שהפכה את האינטרס הפוליטי האישי שלה למעבר לאינטרס של המדינה. הוא גם מאשים אותם כמי שתפלו עליו אי אילו עלילות כדי להכביד את תפקודו. כן. בקיצור, הוא אומר, לא נוכל בתנאים הנוכחיים להביא לשינוי. שינוי כזה באמת צריך לומר... כשבינתיים ברוך, ההפגנות ברחובות נמשכות, יש לומר, אחרי שנה עמוסה של הפגנות, מה שנקרא מחאה חברתית ברחובות, נגד השחיתות השלטונית, נכון נגד מאוד. מה שקורה כרגע בכלכלה הלבנונית, כלומר, האירוע בנמל בירות רק העצים את ההפגנות ואת המחאות נגד הממשלה. נכון, ממשלתו של דיאב קמה... אז צריך לשאול לאן הדבר הזה ילך. בדיוק, ממשלתו של דיאב קמה לאחר מאומות אוקטובר שמכונות בין השאר מהומות הוואטסאפ ומהומות המחיה וכולי.
כרגע לבנון נמצאת בפני שוקת שבורה. החשש הגובר בלבנון, גם בקרב פרשנים, הוא שדווקא האיראנים יהיו אלו שיוכלו לשקם או ייכנסו לתוך החלל שנוצר לאחר הפיצוץ הגדול מאוד בביירות. כלומר, בלבנון איש לא שוגה באשליה, שמא ההתפטרות הזאת של ממשלה טכנוקרטית של חסן דיאב תביא לשינוי. ועל כך מעידים מספר מהפרשנים ומציינים את, את מאחזי הכוח של חיזבאללה. חיזבאללה נטועה היטב בפרלמנט, היא נטועה היטב בצבא הלבנוני, היא מחזיקה למעשה מערכת צבאית בתוך המדינה הלבנונית, מה שמייתר כל סיכוי לכך. אבל עם זאת צריך לומר, ישנה ידיעה שהתפרסמה ממש לפני כשעה, שעה וחצי, טבעה עדיין לא כן. ברור, אבל על פי הידיעה הזאת, נבי ברי, ראש תנועת עמל, קורא לשינוי בשיטת הבחירות הלבנונית. אם זה יקרה, זה חידוש משמעותי, משום שהיום לבנון פועלת על פי מפתח עדתי אזורי, וקורא נבי ברי כעת לשיטה שבה לבנון היא ממשל אחד. אבל אני חייבת לשאול אותך, ברוך, כי יש מי שיטען מהצד השני שהשיטה הלבנונית הזו לשמור על אותו איזון בין מוסלמים לנוצרים, לדרוזים, שהשיטה הזאת איכשהו שמרה על הרמוניה במדינה, אז למה בעצם רוצים לשנות אותה? השיטה הזו היא בדיוק הטרגדיה של לבנון, אבל תלוי פה את מי שואלים. הרי מפתח... את מי שואלים, כן. בדיוק, הרי המפתח העדתי הוא למעשה, מאמצע שנות ה-70, הוא למעשה הטרגדיה שפוקדת את לבנון. ברור שבמפתח הקיים או בשיטה הקיימת, הנה חיזבאללה הוכיח לכל מי ששגה באשליות, שאת המפתח העדתי הזה, את הממסד הזה, היא הצליחה לשעבד לטובתה. בין השאר בלבנון, את שאלת על המשך ההפגנות, כן. אז ההפגנות הן עדיין קיימות, הן עדיין סוערות, הן כעת מתמקדות במאמץ להביא להפלתו של הפרלמנט. 8 חברי פרלמנט כבר הודיעו עד כה על התפטרותם, אבל בינתיים בלבנון עדיין מחפשים את האקדח המעשן שיוכיח את הקשר של חיזבאללה למטען האמוניה, והסימנים האלו מצטברים. מסמכים שהופצו ביממה כן. האחרונה מוכיחים שגם חסן דיאב וגם הנשיא מישל עאון ידעו שבועיים טרם הפיצוץ על קיומו של האמוניום ולא עשו דבר, אפילו לא יאומן, אבל אומר מישל עאון, ידעתי, אבל מה יכולתי לעשות? זה נשיא לבנון, שהוא למעשה בובה בידי חיזבאללה. כן. סימנים נוספים בדמות העשן הכתום. ברוך ידיד, אנחנו נאלצים לקטוע אותך, אבל אתה תמשיך לדבר על ענייני לבנון עוד במשדר המרכזי, אז אנחנו נודה לך בשלב הזה, ברוך, תודה רבה. בבקשה. תודה, תודה רבה. ואנחנו חייבים להמשיך לאייטם הבא, יש לנו כל כך הרבה דברים להכניס בשעה אחת, ומצטרפת אלינו עכשיו אמילי שריידר, עמיתת מחקר במכון תל אביב למחקר ומדיניות. שלום, ערב טוב. שלום, תודה שהזמנתם אותי. הסיבה שהזמנו אותך היא כי אנחנו מאוד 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 מוטרדים מכל האנטישמיות וההסתה שהולכת ברשתות החברתיות, בפייסבוק, בטוויטר, ואת למעשה עומדת מאחורי קמפיין שמנסה לצאת נגד זה. אז בואי ספרי לנו על זה. כן, אז עכשיו, אתמול, באמת, התחלנו קמפיין עם למעלה מ-125 ארגונים, ושלחנו הודעה לפייסבוק לאמץ את ההגדרה של IHRA לאנטישמיות. את ההגדרה של? IHRA, International Holocaust Remembrance Association. כן. וזה, ההגדרה הזו מגדירה הרבה סוגים של אנטישמיות היום, וזה אומר שזה לא רק אנטישמיות קלאסיות, אלא זה גם אנטישמיות מודרנית, שיכול להיות בהחלפת מילים כמו ציונות או ציוני עם יהודים או יהדות. אבל מה הסיכוי שפייסבוק יסכימו לדבר כזה שלמעשה שביקורת אנטי-ישראלית הם יגדירו אותה כביקורת אנטישמית? כי הרי מבחינתם יכולים להגיד ביקורת לגיטימית, ביקורת פוליטית נגד ישראל. בטח פייסבוק שאנחנו יודעים שבמשך שנים נותנת רוח גבית לדפים אנטי-ישראלים ואנטישמים. כן, אני חושבת שזה חשוב לומר שבהגדרה של IHRA יש הבדל בין אנטי-ציוני וביקורת של המדינה ומשהו שנגד הזכות של המדינה קיום. אחד מהם אנטישמי ואחד מהם לא. זה לא אנטישמיות לבקר את המדיניות של המדינה. אבל זה כן אנטישמיות לומר שמדינת ישראל אין לה זכות קיום היום. כן. ומה פייסבוק ענו לכם?
רק לפני כמה דקות קיבלנו, כל הארגונים שחלק הקמפיין הזה, קיבלנו הודעה משל סנדברג, שאמר שהם חושבים... שרי סנדברג, למי שלא יודע, היא הסגנית למעשה של מרק צוקרברג בפייסבוק. נכון, שהם קיבלו את, את המכתב והם חושבים על מה לעשות עם זה, אבל לצערי זה לא מספיק, כי אנחנו יודעים שכבר להרבה שנים יש בעיה גדולה שמתבגברת. מתגברת, כן. ברשתות חברתיות. לצערך זה לא מספיק, אז מה השלבים הבאים? הם צריכים לאמץ את ההגדרה ולהשתמש בה כדי לזהות אנטישמיות בפלטפורמה שלהם, ואחר כך, כי זה רק נקודת מהתחלה, הם צריכים לבנות דרך להילחם נגד אנטישמיות בפלטפורמה שלהם. השאלה אם הם רוצים, כי לתחושתי, אתה יודע, ארי, הם מסירים פוסטים של כל מיני פעילי ימין, ועושים בלוק לשפי פז לחודש מהפייסבוק, היא העלתה איזה משהו שהם לא מסכימים איתו, ויש תחושה של איפה ואיפה, כלומר, עמוד של חמאס, אפשר להשאיר אותו באוויר, אבל להוריד פוסט של שפי פז, זה לא. כלומר, כל הפרוגרסיביות הסלקטיבית הזאת שמבחינה בין משהו שנראה להם למשהו שלא מגדירה אותו כגזעני, אבל פוסטים שקוראים לטרור או פוסטים שקוראים להחרים את מדינת ישראל, זה מבחינתם ביקורת פוליטית לגיטימית. זה מכעיס. שאלה אם יש אוזן קשבת בכלל בפייסבוק שמוכנה לשמוע משהו אחר. אני חושבת שעכשיו יש הזדמנות גדולה להילחם במטרה הזאת, כי ברשתות חברתיות יש הרבה לחץ עכשיו, גם בטוויטר, בגלל מה שקרה בוועדה לפני כמה שבועות בכנסת, שיש הרבה אנשים שמדברים על האנטישמיות ברשתות חברתיות, גם בטוויטר, בגלל גם הסלבס, ספורטאים, מוזיקאים, שאמרו הרבה דברים הזוי, הרבה אנטישמיות בפלטפורמה שלהם, ועכשיו זה בחדשות, כן. בכל החדשות בינלאומית. כשדיברת על סלבס, יש משהו נורא מעניין, כי מדינת ישראל הרבה פעמים, לפני עידן הקורונה, הייתה מזמינה לכאן כל מיני סלבס מחול, כדי שיסיירו בישראל, וכאילו יראו לעוקבים שלהם את כמה יפה היא וירושלים, ואז בתגובה הם מקבלים כל כך הרבה תגובות נאצה מערבים מכל העולם, פלסטינים, ערבים, שאתה יודע, נוהרים בהמוניהם, בכל זאת 300 מיליון מוסלמים מסביבנו, מגיבים להם, זה לא בסדר שהלכתם, ואז הסלבריטאים מרגישים רע עם עצמם, מתחילים, מה שנקרא, להיות עם second thoughts, כאילו מחשבות שניות, האם זה טוב שהם באו או לא באו, ולפעמים זה יוצר נזק. מה דעתך על התופעה הזו? כן, זה יכול להיות, זה לא אפשרות עכשיו, בגלל הקורונה, אבל אני רוצה להגיד עוד אחד, שעכשיו יש זמן מאוד מוזר ברשתות חברתיות, כי כולם ברשתות חברתיות, כי אין לנו טיולים, בדיוק. ובגלל זה, ראינו הרבה עלייה באנטישמיות ברשתות חברתיות, בגלל יש הרבה תיאוריות קונספירציה נגד יהודים, בגלל נגיף הקורונה. בגלל הקורונה. איכשהו אנחנו אשמים בכל בעיות העולם, אנחנו כאילו קשורים להכל, הפרישה של שחקן מענף הטלוויזיה היהודים, כאילו הכל ישראל והכל יהודים. הגדרת את זה קודם מצוין, חמאס כן, ושפי פז לא. אבל השאלה אם גוגל, אם פייסבוק וזה לא יענו לכם, מה תעשו אז? יש לכם איזשהם, אתם יכולים לייצר מחאות, לפנות למדינות, לייצר רגולציה, לייצר חוקים ישראל, מה שפניתם לכנסת, מה הכלים? אז אפשר לעשות דרך מדינה, יש כבר חוקים בארצות הברית, גם באירופה, ופייסבוק עובדים ביחד עם המדינות. איירה התחיל, ההגדרה התחיל ככלי של דיפלומטי, להילחם נגד אנטישמיות. ועכשיו אנחנו נמשיך ואנחנו אומרים שזה מאוד חשוב שזה משהו שבסטנדרטים הקהילתיים של הרשתות החברתיות, כי מה שהם אומרים ששיח חסינה עכשיו, זה לא מספיק. זה לא כולל כל הסוגים של האנטישמיות היום, האנטישמיות מודרנית, וזה מאוד חשוב. כן, מאוד חשוב, ואנחנו נאחל לך בהצלחה במאבק הכל כך צודק הזה. נקווה שתצליחו למצוא מענה שם בפייסבוק ובטוויטר. אמילי שריידר, תודה רבה לך שהגעת אליי. תודה. יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחר כך אל תלכו לשום מקום, המתקשרת שתגיד לכם אם הולכים לבחירות, לא הולכים לבחירות, כמה זמן בני גנץ יישאר איתנו, אל תלכו לשום מקום. אפשר גם עוד שאלות אליה, חוץ מפוליטיקה? מה אתה רוצה לדעת? לא יודע, אולי אישי, לא יודע. פרנס לא זוגיות. יודע. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. אנחנו
חזרנו כאן מרחבת הבימה. יש אוויר נעים באמצע אוגוסט, תל אביב, מאוד מפתיע, אבל כן, אבל ממש נעים פה. אירופה, אירופה, תבואו לתל אביב, נחמד. ומצטרפת אליי, אנחנו יודעים שחיכיתם כל התוכנית, כי אנחנו עושים לכם בילדאפ, תישארו, תישארו, אבל מצטרפת אלינו עכשיו אלין שלמה, מתקשרת, מנטורית, עסקית ואישית. ואנחנו ככה, מדי פעם בבחירות, הנה, מיקרופון, מדי פעם לקראת הבחירות, אנחנו תמיד מזמינים אותך לתוכניות אקטואליה, ושואלים אותך מה קורה, ואנחנו באווירת בחירות, אווירת בחירות אפשר להגיד, אז אמרנו, נזמין אותך שוב, גם יש לומר שאת היית הראשונה לחזות בערוץ 20, שבנט יחזור לחיים הפוליטיים, שלמרות שהוא לא עבר את אחוז החסימה, עוד יחזור. לגמרי, בדיוק בנקודה הכי שפלה במרכאות של בנט, אני זו שחזרתי ואמרתי שבנט הולך להנהגת ישראל, שהוא צפוי לחזור לחיים הפוליטיים ובענק. אז בימים שבהם לנו אין מושג מה הולך לקרות, כנראה שרק בנימין נתניהו יודע. ואני. אז בואי ספרי לנו, אנחנו רואים חוסר יציבות שלטונית. לגמרי. חיכוכים בקואליציה, לאן זה הולך? אז ככה, קודם כל בימים אלו של חוסר יציבות שלטונית, וכאשר הכל ככה רעוע, אז אני כבר אומרת ששום דחייה כאן לא תהיה, אנחנו כן הולכים לבחירות, וזה לעניות דעתי, בשבוע וחצי ממש הקרובים. שבוע וחצי, תוך שבוע וחצי בחירות? שבוע וחצי, יש פיזור הכנסת. עוד לפני, השם וחמישה לאור. רשמתם? אני מאמרת שזה יהיה עוד לפני. אבל לרשום. גם הצופים. ואם אנחנו מדברים על הבחירות, אז בואו נדבר מעט על נתניהו, כי מפלגת הליכוד בהנהגת נתניהו לא יכולה להמשיך להתקיים. לצערי הרב, נתניהו נכנס כרגע לחודשים ולתקופה מאוד מאוד קשה בחייו, ולמעשה הוא סיים את תפקידו. אני חושבת שנתניהו צריך לגלות מנהיגות, ואחריות מוסרית כלפי המפלגה שלו וכלפי העם, ולמנות יורש ולפרוש. אבל זה בלי קשר לדברים שאת רואה ויודע. אנחנו תכף נדבר על השאר מה הולך להיות. אז קדימה, תני לנו, תני לנו הכל. אבל אני חושבת שנתניהו צריך באמת, כפי שאמרתי, לגלות מנהיגות ולפרוש, למנות יורש ולפרוש. אבל את כאן נתן לנו תחזיות. שנייה, אם הוא לא יעשה כן, אז נתניהו צפוי בחודשים הקרובים לעבור את החודשים הכי קשים בחייו. אם הוא לא יסכיל לעשות כן, אז הולכים להיפתח על נתניהו עוד פרשיות שיכניסו אותו לבעייתיות רצינית. והבעיה היא שכל עוד שנתניהו לא פורש, הפלונטר הפוליטי ימשיך באופן תמידי. דהיינו, גם אם אנחנו צריכים מערכת בחירות חמישית ושישית, זה יקרה עד שנתניהו יפרוש. נתניהו, הליכוד בהנהגת נתניהו, לצערי הרב, אם זה ימשיך כך, הם יחטפו מהלומה. ופה יספרי לנו מה קורה עם בנט, כי אנחנו רואים בסקרים שהוא על 19 מנדטים. כמה מנדטים הוא יקבל בבחירות הבאות? אי אפשר לדבר על נתניהו בלי לדבר על בנט, כי אני קודם כל אני חייבת שכולם ידעו נשמות תאומות שהם פשוט קרוצים מאותו חומר. בדיוק כמו נתניהו, גם בנט מדבר אנגלית מבית. לא, אבל זה לא אותו חומר, את מדברת על רוח. לא, אני מדברת על חומר שממנו קרוצים מנהיגים וראשי ממשלה. מה, זה אנגלית? לא, אמרתי, אתה קטעת אותי, אמרתי. שניהם קרוצים מאותו חומר, הם אנשים מאוד חכמים, הם שניהם היו בסיירת מטכ"ל, יש להם רקע ביטחוני, שניהם דוברי אנגלית. מנדטים, דברי איתנו במנדטים. מה המנדטים? אני צופה שאם וכאשר אנחנו, כמו שאני צופה, יהיו בחירות, אז בנט הולך להנהיג את מדינת ישראל. כבר בבחירות הקרובות. וואו. הוא הולך לעשות את זה. ראש הממשלה, הוא הולך לעשות את זה בשתי קדנציות, אבל הטרגדיה בכל הסיפור שאתם מפספסים, שההיסטוריה, סיפורים מהמקורות חוזרת על עצמה, ממש כמו שאול המלך ודוד, זה אותו סיפור, ואתם לא רואים את זה. ככל ששאול המלך רדף את דוד, אנחנו לא יכולים לראות את זה, את יודעת. אז ככל ששאול המלך רדף, אולי ב-30 שניות שנשארו לנו, ספרי לנו מה יקרה עם בני גנץ. בני גנץ לדעתי יוצא מהחיים הפוליטיים, ויש כאן סיפור, יש לי גם אחד, יש כאן סיפור מאוד גדול, כאשר נפתלי בנט הוא המוקד כרגע, והוא הולך לשנות את כל המפה הפוליטית. אז שם עוד שם, האם היא תשרוד עד סיום תפקיד כהונתה, ליד בן ארי, תסיים את תפקידה, או שהעתיקים שם ימשילו לכתב אישום? אז אני אענה לך בצורה אחרת, כל עוד נתניהו ימשיך להילחם על מקומו, ליד בן ארי גם תהיה, אוקיי? אלין שלמה, תודה רבה לך. בבקשה. אנחנו רשמנו הכל, בודקים, אנחנו נבדוק את זה. ארי גלר, תודה רבה שליווית אותי. השידור הזה היה תענוג, כמו תמיד. ואנחנו רוצים לעבור עכשיו למשדר המרכזי, שרה בק, שרה אלייך.